ore per i agghefe. Margota la gola, io me paura, ore mi ne vesta a min. Margota la gola, io me paura, se chi te si mi impeten, e chogui se lo sa. וצאצאו חתם לאותרי כואב, רק מצחה זו אל חי, על כן יצורנו סבל להסיר, ידידו זה לקודש, שאירנו משחת, למען בניתו אשר שם במסרנו, ברוך אתה אדוני, קורת אמברי. אלוהינו לאותינו, קיים את הילד הזה, להביא ולמות בקרב שמו בישראל. אליהו יוסף בן גלילל. ישמח האיש ביוסף על עשיו. ותאיר האישה בפרדינה כאמור. ישמח אביך ובמך תאיר ידיך ונאמר ואעבור עלייך ואראך מתבוססת בדמייך. ואומר לה ולמי חיים, ונאמר, כבוד הראש, זכה לאורם בריתו, דבר ציווה לנבדור, שקר את הקבלו שעתו ליצחק, וימירה על יעקב לאחור, וישראל ברית עולם, ואולי כי טוב, כי לעולם חזור. אליהו יוסף, בן גל, תמלא, זה הקדש, שלאורים לכאן תראו, כשם שנכנס לפרית, כך ייכנס לתורה, למסור החופר המסמטורי, חרר אסון, ונאמר אמן.